היום נלמד איזה משנה מיוחדת, משנה מדהימה, שלצערנו המשנה הזאת היא אקטואלית, לא היה דור שהיא לא הייתה אקטואלית. יש לפעמים משניות, אתה אומר, או, אתה יודע מה, זה לא כל כך מתאים, זה לא היה בכל הדורות. אבל המשנה הזאת לא הייתה זמן שהיא לא אקטואלית, בין לטובה, בין לרע. המשנה מתחילה ואומרת, כל מחלוקת שהיא לשם שמיים סופה להתקיים, ושאינה לשם שמיים אין סופה להתקיים. איזו היא מחלוקת שהיא לשם שמיים? זו מחלוקת הלל ושמי. ושאינה לשם שמיים, זו מחלוקת קורח וכל עדתו. המשנה פה מתחילה ואומרת בעצם שיש שני סוגי מחלוקות. יש מחלוקת שהיא לשם שמיים. הכוונה שהמחלוקת הזאת תמיד תחזיק מעמד, למה? כי היא לשם שמיים, היא בשביל רוחניות. אבל יש מחלוקת שהיא לא לשם שמיים. מה ההבדל בין מחלוקת לשם שמיים, לא לשם שמיים? אז אומרים שלשם שמיים סופה להתקיים, ושאינה לשם שמיים אין סופה להתקיים. מה זה להתקיים? בפשטות, זה להחזיק מעמד. זה הפשט. הפשט הוא להחזיק, כן, שהמחלוקת תחזיק מעמד, כי שתיהם אמת, כי כל אחד רוצה את הלשם שמיים. וזה מה שחזל אמרו במסכת עירובין, בדף י' ג' עמוד ב', בית שמי ובית הלל, הללו מתארים, הללו מתמים, הללו עשרים והללו מתירים, אלו ואלו דברי אלוקים חיים. זאת אומרת, יש כזה דבר שאלו ואלו דברי אלוקים חיים. הרית ושמה באר ובין אומר, מה זה אלו ואלו דברי אלוקים חיים? איך יכול להיות שגם אתה צודק וגם אני צודק? אתה אומר מותר, אני אומר אסור. אתה אומר תמה, אני אומר טהור. אומר שהקדוש ברוך הוא השאיר חלקים מהתורה פתוחה. מה הפירוש? שמי יחליט, מי יחליט מה יהיה ההלכה בדברים הללו? חזל. אז לכן בית שמאי אמרו אסור, הם צודקים, זה דברי אלוקים חיים, כי זה נשאר פתוח. בית הלל אומרים מותר, טהור, לא משנה מה, גם צודקים. הלכה כבית הלל מפני שהם נוחים ועלובים וכו' וכו'. יש גמרא במסכת יבמות דף ג' עמוד ב' שכתוב בה, שאף על פי שבית שמאי ובית הלל נחלקו אפילו על צרות ערווה, על כל מיני עניינים של עריות וכו' וכו', לא נמנעו בית שמאי מלישא נשים מבית הלל, ולא בית הלל מבית שמי. וכל התארות והתמאות שהיו אלו מתארים ואלו מתמים, לא נמנעו לעשות תארות אלו על גבי אלו. אז באמת, הגמרא דנה שמה בדף ד' עמוד א', איך יכול להיות שהם לא נמנעו, הרי לשיטתם זה איסורי דאורייתא, לשיטת בית שמי המחמירים וכו' וכו'. אז איך יכול להיות שהם לא נמנעו? אז אנחנו לא ניכנס לזה. אבל מה שכן אנחנו צריכים לדעת, שזה בעצם יסוד של מחלוקת. האם מסכימים בסוף להתחתן אלו עם אלו? כשמגיע הרגע של לעשות שלום, אז אתה מבין אם זה לשם שמיים או לא לשם שמיים. יש לבן אדם נלחם, לשם שמיים, זורק אבנים על מכוניות ברחוב בשבת, נוסעים, רואה אישה עם פאה, תולש לה את הפאה עם הראש, שורף אותה, זורק עליה חומצה, כל מיני דברים, שאין אור החכמים נוחה מהם, וגם אסור לעשות את זה על פי התורה. והוא צועק זה לשם שמיים. רוממות אל בגרונם, וחרב פיפיות בידם. זה לא לשם שמיים. הדרך שלה לשם שמיים, האם אתה תסכים להתחתן עם אותו שונא שאתה שונא כל כך? בית שמי ובית הלל, זה הדוגמה הקלאסית למחלוקת שהיא לשם שמיים. לא נמנעו. באמת, הגמרא שמה בדף דלת עמוד א' כותבת שהם היו מודיעים להם שחלילה לא יקשלו באלו שהם עושרים. אבל הדבר הזה בעצם הוא מפליא.
זה מישהו שאתה מתווכח איתו ברמה הכי גבוהה, ברמה הכי, הכי נוראה, ברמה שלא היה ברי פלוקטה יותר מבית שמאי ובית הלל. אם לא היה ברי פלוקטה כאלה, תגיד לי, יש היגיון בכלל, יש איזו סברה שהתחתנו, כל היום הם רק חולקים, כל היום הם רק זה, כל היום הם רק מתנגחים אחד בשני. איך יכול להיות שהם בכלל הסכימו להתחתן אלו עם אלו? מה התשובה? זה מחלוקת שהיא לשם שמיים. ואז מה? אם לשם שמיים, אם מהשמיים סידרו את השידוך הזה, אנחנו לא שונאים אחד את השני. הרבה פעמים אנשים, לצערנו, כשהם שומעים מחלוקת בין רבנים, הם אומרים, מה, הרב הזה שונא את הרב הזה. שונא אותו, עזוב, שונא אותו, שונא אותו. למשל, במחלוקת הגדולה שהיה בין היעבץ לרבי יונתן אייבשיץ. הם התכוונו, היעבץ, באמת, הוא לא הכיר את רבי יונתן אייבשיץ. הוא לא ידע מי זה רבי יונתן אייבשיץ. אם הוא היה יודע, הוא בשבילו היעבץ, הרבי יונתן אייבשיץ היה חלילה ממשיך של שבתי צבי. ולכן הוא כל כך נלחם. אבל התלמידים לא עשו את זה לשם שמיים. התלמידים כל אחד נלחם ועשה עד כדי כך שרבי שלום כמסביל, הוא היה פה אדמור בירושלים, קודש קודשים הוא היה, היה מלומד בניסים, דברים נוראים היה אצלו. היה אצלו מלא חתולים. לא רק הרבה ניסים היה אצלו, היה אצלו גם הרבה חתולים. פעם אחד התלמידים שלו רצה לגרש, כי הם היו קופצים על הרע ועולים על השולחנות ועושים כלים בבית. אמר לו רבי שלום כמסביל, אל תגרש את החתולים. אמר לו למה? אמר לו הם... אותם תלמידים של שתי הקבוצות, של היעבץ ורבי יונתן אייבשיץ, שהם דיברו אלו על אלו ועל הרבנים שלהם, וזה לא היה לשם שמיים. ולכן הם התגלגלו בחתולים. אל תגרש אותם, באו לתקבל פה תיקון. הזהירות הגדולה של גדולי ישראל אחד עם השני, יש אחד מהסיפורים הפשוטים, אבל המדהימים. הקצות החושן זה... השם שלו היה רבי אריה לייב, הלר. הבן של רבי יוסף הכהן הלר. הוא חיבר כמה ספרים, קצות החושן, אבני מילואים, שב שמטה. הוא נפטר ביוטט בטבט, שנת ה' אלפים תף קוף עין ג'. הוא היה רב, פוסק, ראש השיבה, הגאונות שלו התפרסמה. בכל עולם הישיבות, באים ולומדים את התורה שלו וכו' וכו'. באותו דור היה גאון עצום, ראש הברזל, רבי משולם איגרא. השם שלו השלם היה רבי משה משולם בן שמשון איגרא. הוא נפטר בי"ח בתשרי שנת ה-אלפים תקוף סמך ב'. הוא היה רב, פוסק ומגאוני דורו בגליציה. הוא הגיע מהעיר טיסמניץ, והגאונות שלו הייתה מפחידה. מפחידה, מפחידה, מפחידה. כשהקצות החושן הוציא את החלק הראשון של הספר שלו, אז הוא הביא את הספר שלו לרבי משולם איגרא, שהיה גאון הדור. רבי משולם איגרא אמר לו, תגיד איזה חידוש אחד מהספר שלך. אמר לו את החידוש. רבי משולם איגרא בגאונות שלו, קלט את הראש של הקצות החושן, אמר לו, ובטח בסעיף הבא שאלת ככה ותרצת ככה. ובסימן הבא בשולחן ערוך, זה על שולחן ערוך חושן משפט, שאלת ככה, אמר לו את כל הספר שלו בעל פה. בגאונות שלו נכנס לראש של הקצות החושן, ולמד את כל השולחן ערוך, הוא יודע את כל השולחן ערוך בעל פה, על המקום, שאלה תשובה, שאלה תשובה, אמר לו את כל התורה שלו. הקצות החושן ראה את זה, חלשה דעתו. הוא אמר לרב משולם איגרא, אולי הרב כבר... יגיד לי מה אני אכתוב גם בחלק ב'. כזה דבר, וואו, רבי משולם איגרא נבהל, מה עשיתי? ציירתי תלמיד חכם, ציירתי את הקצות החושן. הוא קיבל על עצמו תעניות עד שהשיניים שלו נהיו שחורים מתעניות. והוא אמר שהוא קיבל על עצמו לא להוציא ספרים, אין כמעט ספרים ממנו. יש איזה שוט אחד, רבי משולם איגרא, איזה כמה תשובות, אבל אין כמעט ספרים ממנו. והוא קיבל על עצמו סיגופים וטעניות על זה שהוא אמר משפט אחד. מה זה משפט אחד? הוא גרם לקצות חלישות הדעת. מה הוא אמר? בסך הכל אמר לקצות, או, כאילו, במחשבה שלך, רצה להראות לו כאילו הוא עומד בתורה שלו. חלישות הדעת.
זה דבר מביל. כן, הרב הזה, הרב הזה, להגיד מילה לדבר על תלמידי חכמים, כמה זה נורא. גם אם יש מחלוקת, כמה זה נורא. אם אנחנו נשים לב, קורח ועדתו. המשנה פה לא אומרת, זו מחלוקת קורח ומשה. כי משה רבנו לא חלק איתם. קורח וכל עדתו. קורח וכל עדתו הם גם היו מסוכסכים מבפנים. הם היו באים ועושים ובלגן וזה וזה וזה. לצערנו, אנחנו נמצאים פה בארץ בגזרת הגיוס. גזרת הגיוס היא גזרה נוראה שרוצים לגייס בחורי ישיבות, ויש מחלוקת בגדולי ישראל האם להתנגד לזה באלימות, בצורה קיצונית, בצורה כזאת. אז יש את הקבוצה אחת ויש קבוצה שנייה. ולצערנו, זה כבר עבר את גבולות הטעם הטוב, כמו שאומרים, וזה נהיה מחלוקת גדולה, וממש אלו מגדפים את אלו, לא מתחתנים, לא מדברים, מוכים אחד בשני, מקללים, ממש דבר שהשם ירחם. הגיעו לרב קניבסקי בעקבות החוק שעבר לפני, היה צריך לעבור החוק של הבחורי ישיבות בכנסת. הגיע הנציג של האשכנזים, של מפלגת דגל התורה, קוראים לו הרב משה גפני, לרב קניבסקי. ושאל אותו כל מיני שאלות, מה לעשות? הרב קניבסקי קודש קודשים, כולו שקוע בתורה, בעומקה של הלכה, לא יודע כלום. כדי להבין מה זה הרב קניבסקי, יש לי חבר בנתניה, הוא פעם היה מחלוקת מה לברך על שניצל, כי שניצל עושים אותו חתיכת עוף, מצפים אותו בפירורי לחם, יש כאלה מצפים אותו בפירורי לחם עבים. זה נהיה ממש מזונות. אז יש מחלוקת מה לברך. אז אמר, אני שאל את הרב קניבסקי, מה זה שניצל? מה מברכים על שניצל? והגיע לרב קניבסקי, כבוד הרב, מה מברכים על שניצל? אמר לו, מה זה שניצל? אז הוא אמר לו, זה חתיכת עוף עם, עם פירורי לחם. אמר לו, עד שהסביר לו משהו. כשהוא יצא, הוא שאל את הרבנית שעוד הייתה חיה, זכר צדקת לברכה, את לא מכינה לרב שניצל? אף פעם הוא לא אכל שניצל? הוא אמר, הוא אוכל. רק הוא לא שואל מה זה. אוכל מה שאני מגישה לו. מגישה לו זה, מגישה לו זה, בא, אוכל, וקיום הגוף. קודש קודשים, הרב קניבסקי. קודש קודשים, רבי חיים קניבסקי. אשתו פעם אחת לא הרגישה טוב, ותמיד היא הייתה מגיעה לו, מגישה לו קוסטי באמצע הלימוד. אז היא אמרה לו, לפני שאתה מתחיל לימוד, אני לא מרגישה טוב. תכין לעצמך קוסטי. אמר לה, איך מכינים קוסטי? איך מכינים קוסטי? אז אמרה לו, פשוט, זה לא קשה. תיקח את ה... יש קומקום חשמלי, תשים אותו ב... קיור בברז, תפתח את הברז, הסביר לו ממש כמו ילד קטן. אחר כך תשים, תדליק על הכפתור, תלחץ, יש סוכר בארון, זה ממש, עוד רגע, רשמה לו רשימת קניות. אמר לה, בסדר, אני אסתדר, הרבנית אחרי שלוש שעות מתעוררת, כל הבית מים, איפה בעלה? רבי חיים, איפה אתה? רואה אותו במטבח, עומד עם ספר, ליד הקיור, בתוך הקיור יש את הקומקום, שהקומקום מונח בדיוק על החור של הקיור, והמים זומים, והקיור התמלה, והשיש התמלה, ומהשיש תפתב לרצפה, מהרצפה, מהמטבח, הגיע לכל הבית, והרב קניבסקי בתוך המים, באמצע הלימוד, לא שם לב מה קורה בכלל. היא אמרה לו, פעם אחרונה שאני מבקש ממך קוסטי, גם בשביל עצמך. בן אדם קודש קודשים, כל כולו שקוע בתורה. וכשהוא בא ושאל אותו על גזרת הגיוס, הם פרסמו הצד שמתנגד לרב קניבסקי. יש שם גם כמה רבנים, אבל לא עליהם אני מדבר. מדבר על אותם האלה המחבלים קרמים. הצד השני, פרסמו את הנאום, את הדוסיח, יותר נכון, שהיה בין, בין הרב קניבסקי לאותו חבר כנסת של דגל התורה, משה גפני, הרב משה גפני, וכדי לצחוק כביכול, הנה הרב שלכם בכלל לא יודע מה זה חוק, מה זה גיוס, מה זה צבא, מה זה כלום, איך אתם מתייעצים איתו בכלל. אני קראתי, אני לא יודע אם זה באמת קרה או לא קרה, יכול להיות שכן, יכול להיות שלא, אבל בשבילי זה היה וגרם חיזוק גדול מאוד. מה זה מושג של שקיעות בתורה, ואיך יכול להיות שבן אדם בדור שלנו נמצא בדרגות כאלה, עד כדי כך שכל דבר שמזכירים לו מילה, הראש שלו ישר מתחבר לתורה, והוא לא נמצא פה בעולם הזה בכלל. ואיך אדם כזה בעצם יכול להניג? זה מה שהם אומרים, הוא בכלל לא בקטע, הוא בכלל לא יודע. אז אנחנו נקרא את הדוסיח, ובוא נתפעל עם זה ביחד. גפני, זה השם של החבר כנסת, פונה לרב
יש כעת חוק חדש שעלה על הפרק. הרב קניבסקי, איזה פרק? בבבלי או בירושלמי? גפני, או, מדובר בכנסת, בכנסת, בירושלים. הרב קניבסקי, כנסת ישראל? גפני, כן. הרב קניבסקי, או, כתוב במדרש, כנסת ישראל נמשלה ליונה. מה זה קשור לחוק? גפני, יש נושא של גיוס לצבא שצריך רוב. הרב קניבסקי אומר, זרו בדעית הקמן? אפשר להקל, יש מושג בהלכה, רוב שלפנינו ורוב לא שלפנינו. אם זה הרוב לפניך, יצא אחת למשל חתיכת בשר מתשע חנויות כשר ואתה ראית, היא יצאה לפניך, אז זה רוב שנקרא לפנינו, הנה אתה רואה את הכשר, אז אפשר להקל. החבר כנסת גפני, רגע כבוד הרב אני אסביר. קודם כל, מה פרטי החוק? מדובר על 54,000 שהלכו לצבא בעשר שנים. שואל אותו הרב, 54 מתוך כמה? גפני, 54 מתוך 1,000. נו, 54 בחורים מתוך 50,000 זה לא הרבה. יש שם גנרטור? הרב קניבסקי ידוע שהוא פוסק כמו החזון איש לגבי חשמל בשבת, שלא להשתמש בחשמל בשבת בכלל, צריך לשים גנרטור. שזה... אז הוא שואל אותו, יש גנרטור? אומר לו גפני, יש שם גנרטור למקרה חירום. הרב קניבסקי, תגיד להם שישתמשו בזה גם בשבת, שיהיה ברכה והצלחה בעזרת השם. חבר כנסת גפני, רגע, רגע, הרב, רגע אחד, עוד לא גמרתי. נו, שואל אותו הרב, מה יש עוד לשאול? חבר כנסת, יש בחוק גם משהו פלילי, עוד כמה שנים? הרב קניבסקי, או, ונתן בי פלילים. או, זה פסוק, תסתכל בחידושי הגריז, הרב מבריסק על התורה, פרשת משפטים, מה הוא אומר על בפלילים. יש לו חידוש עצום שם. חבר כנסת גפני, מה למעשה הרב? החוק טוב? או, אומר לו הרב, היי חוק לישנה דמזונהו, בצד אף תזיין עמוד א', מסתכל שם. או, שואל אותו החבר כנסת, רציתי לדעת למעשה, האם להצביע על החוק או לא? אומר לו הרב קניבסקי, עדיף שתצביע כאן בבני ברק ולא בירושלים. אומר לו החבר כנסת, אבל ההצבעות הן בכנסת, זה רק בירושלים. או, תגיד להם שיעשו את ההצבעה כאן, בשיכון חזון איש, בבני ברק. אומר לו החבר כנסת, אני אנסה, אבל מה למעשה? שואל אותו הרב קניבסקי, מה עושים שם בצבא? כולם עם פאות מקדימה? הרב קניבסקי, יש לו שיטה שצריך להראות את הפאות, לא להחביא אותם. אומר, כולם שם עם פאות מקדימה? אומר לו החבר כנסת, אין שם אף אחד גם עם פאות מאחורה. אומר לו, שואל אותו הרב, ומה הם עושים שם כל היום בצבא? אומר לו החבר כנסת, נלחמים בפלסטינים. שואל אותו הרב קניבסקי, במי? בפלישתים? הרי סנחריב בא ובלבל את כל האומות כבר, מזמן החורבן. אין פלישתים היום. אומר לו גפני, לא, בערבים, בערבים הם נלחמים. אומר לו הרב קניבסקי, תגיד לצבא שלא צריך להילחם בערבים, שישבו כולם וילמדו ולא יקרה כלום. אומר לו החבר כנסת, בסדר, אני אגיד להם, ומה עם ההצבעה? להצביע. אומר לו, שיהיה ברכה והצלחה, בשורות טובות, ברכה והצלחה. ככה הסתיים הביקור. הצד השני, אתם רואים, הרב בכלל לא בעניינים, איך אתם סומכים עליו, איך אתם בכלל... אז קודם כל, כמובן, תמיד הרב קניבסקי אומר, הוא לא מנהיג הדור. אומר, התפקיד שלי זה לא להניג, אני יושב לומד. מי שרוצה, יבוא יקבל ברכות. לא התפקיד שלי להיכנס לבעיות של הדור. אני רק תורה. והוכיח את זה טוב מאוד. הוא לא טיפש, הרב קניבסקי, גאון הגאונים. כנראה זו הייתה הזדמנות שלו להוכיח, אל תבואו לשאול אותי יותר שאלות. אני לא מנהיג את הדור. לכו לרבנים אחרים, הם מנהיגים. היה הרב שטיימן, היום את רבי גרשון אדלשטיין, ראש ישיבת פונוביץ', אני לא קשור. אבל העומק הרבה יותר מזה. כדי להסביר את העומק בזה, אנחנו נספר סיפור שקרה עם אחד מגדולי האדמו"רים של חסידות רוז'ין.
חסידות רוז'ין הייתה חסידות מופלאה. הראש האדמו"רים של חסידות רוז'ין הוא היה רבי ישראל מרוז'ין. רבי ישראל מרוז'ין הוא ייסד את חסידות רוז'ין שהייתה חסידות של מלכות. השם שלו היה רבי ישראל פרידמן מרוז'ין. הוא נשטר בג' בחשוון ה' אלפים תף רש י' א'. והוא היה קודש קודשים, כל מי שהיה מגיע אליו, על המקום היה נושא. היה שתי משפחות. משפחה אחת, האישה הייתה מאמינה בצדיקים, והבעל לא. משפחה שנייה, הבעל היה מאמין בצדיקים, והאישה לא. שתיהם היו והגיעו לבעיה. מה קרה בבעיה? הבעל שאשתו הייתה מאמינה בצדיקים, והוא לא היה מאמין, היה חייב המון המון כסף לפריץ. המון כסף לפריץ. והפריץ אמר לו, אם תוך שלושה ימים אתה לא מביא לי, אתה לא מביא לי את כל מה שאתה חייב, אני זורק אותך לכלבים. אין, הכלבים יאכלו את בשרך, ואני אמכור את אשתך ואת הילדים שלך לעבדים. טוב, מסכן, מה יעשה? יושב בוכה! הוא לא מאמין בצדיקים, לא הולך לבקש ברכה מהרב. במקום אחר, באותה עיירה, יש מישהו שהוא מאמין בצדיקים, אבל אשתו לא. והוא היה לו בעיה של בריאות קשה מאוד. הבעיה של הבריאות היה, האדם שלו לא היה זורם לו טוב בגוף. וזה היה גורם לכל מיני מחלות, לכל מיני תסבוכים, לכל מיני התעלפויות, לכל מיני בעיות. אז הוא אמר לאשתו, אולי אני אלך לרבי מרוז'ין, כולם הולכים, כולם מברכים, יעזור לך, מה הוא רופא? עזוב אותך. הוא החליט, רופא לא רופא, אבל כולם הולכים, גם אני מאמין בכוח של הצדיקים, אני אלך, הוא יותר קרוב לקדוש ברוך הוא ממני, אולי יברך, אולי יעשה משהו. הוא החליט ללכת. בצד השני של העיירה, אותו אדם שהוא לא מאמין ברבנים, ואשתו מאמינה, שלחה אותו, אמרה לו, לך לרבי, תספר לו על הפריץ שרוצה לזרוק אותך ולתת את בשרך לעוף השמיים. אמר לו, מה הרבי יעזור? מה, יש לו כסף לתת לי? עזוב אותו. בקיצור, שכנעה אותו, ושאישה רוצה, זה קורה. הוא יצא בעגלה, האיש מהצד השני בעיירה יצא בעגלה, אחד מאמין בכוח של הצדיק, אחד לא מאמין. אחד אשתו מאמינה, אחד אשתו לא מאמינה. הגיעו בחצר של הצדיק ובאו להיכנס שתיהם ביחד. איך שהם נכנסו, אומר להם השמש, הרב לא יכול לקבל היום, או, הגענו מרחוק, זה משהו דחוף. טוב, תכתבו את מה שאתם רוצים, ואני אכניס. כתבו מה שהם רוצים, הרב ענה להם בכתיבה. בפתק. המשמש, משמש בקודש, זה שאחראי להביא את הפתקים, התבלבל בפתקים. את הפתק של הבן אדם החולה נתן הבן אדם הבריא עם הפריץ. ואת הפתק של הבן אדם עם הפריץ, זאת לבן אדם החולה. טוב, כל אחד פותח את הפתק. עכשיו, אותו בן אדם שלא מאמין בצדיקים, לא מאמין ברבנים, פותח את הפתק, רואה כתב של הרבי מרוז'ין. הרבי מרוז'ין אומר לעשות כוסות רוח עם עלוקות. זה היה סוג של רפואה לפני כמאה שנה ויותר, שזה גורם להמריץ את הדם. הדם ממריץ אותו, מוצאים, העלוקות מוצצות את הדם, יוצא דם מהגוף, וזה ממריץ את הדם מחדש. זה רפואה שנותנים לבן אדם חולה, לבן אדם שיש לו בעיה עם הדם. והבן אדם השני, שהוא בעצם היה אמור לקבל את הפתק הזה, הוא כותב לו, אל תדע, קרובה ישועתך לבוא, אל תעשה כלום, תשב בבית, קרובה ישועתך לבוא. הוא שמח, כי הוא מאמין בכוח של הצדיקים, או זהו, קרובה ישועתי לבוא, אני לא צריך ללכת אפילו לרופאים. אבל האדם השני עם הפריץ, עם הבעיה עם הפריץ, כל הדרך מחרף ומגדף. מה קשור העלוקות, ומה אני צריך להוציא לי דם, ומה... הגיע לבית שלו, אשתו אומרת לו, נו, הרבי ענה לך, כן, תראי מה הוא כתב לי פה, איזה שטויות, הוא לא... דיבר לו יפה. אשתו אומרת לו, תקשיב, תקשיב, אם הרבי אמר חייבים לעשות. אומר לה, תגיד לי, את משוקעת? אני בריא כמו שור. זה כמו שתגידי לי, כך בן אדם חולה, תתחיל לעשות לו הקרנות. כי הרבי אמר. זה טיפול כואב, זה טיפול אכזרי, כל הגוף מתמלא בדם, הכל מתנפח, לא מוכן. בקיצור אשתו, פוצי מוצי,
שכנעה אותו, השכיבה אותו, הביאה לו עלוקות. מה זה עלוקות? כל עלוקה ככה, שמנה, אצבע על אצבע ברום אצבעיים, כדי לקיים בהידור את מה שהרב אמר. כוסות רוח, בקיצור מסכן, הבן אדם זב דם. מה זה זב דם? שוכב במיטה ומקלל את היום שהרבי מירוז'י נולד. למה הגעתי לזה בכלל? למה? ואיך? ועל החסידים, ועל... וואו, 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 מסכן. אשתו שמה שתי התמי אוזניים והמשיכה, עוד, עוד. הרבי לא אמר מתי לעצור, הוא אמר להתחיל, אבל לא אמר כמה. אז עושה לו בפנים, עושה לו בגב, עושה לו בבטן, עושה לו ברגליים. מסכן, כולו נראה כמו כליה למטרה, כאילו ירו בו בכל הכיוונים. טוב, בינתיים הגיעו שליחי הפריץ. הלו, הפריץ אומר, איפה הכסף? אז אשתו אומרת להם, אתם לא רואים, תסתכלו איך הוא נראה, עזבו אותו עכשיו. הם חוזרים לפריץ, אומרים לפריץ, באנו אליו, הוא נראה זוועה, הוא אומר, הוא לא יכול ללכת, כולו דם, כולו... אמר להם, הפריץ לא מעניין אותי, תביא אותו עם המיטה שלו. מרימים אותו עם המיטה, באים, לוקחים לפריץ, זה היה בדיוק באמצע ארוחת צהריים, מכניסים אותו, הפריץ אוכל עם אשתו, עם הילדים, ארוחת צהריים, פתאום מגיע יהודי עם מיטה, כולו דם, כולו... הפריצה, אשתו של הפריץ, שטיפה רחמים היה בה, אמרת לו, מי זה? זה מושקה היהודי שלנו. מה קרה לך? או, אני יודעת מה קרה לך. בטח הלכת להביא כסף לבעלי, הלכת להלוות מכל היהודים ותפסו אותך ביער, ושדדו לך את הכסף, וירו בך, והרביצו לך, שודדים, וואי וואי. ואז היא אומרת לבעלה, יוהן, יוהן, תראה מה הוא עשה בשבילך. והיהודי אומר, ישחקו הנערים לפנינו, שותק. אומר, למה להרוס את ההצגה? יוהן, תראה מה עשה, תראו, הלך ליער, ושברו לו את העצמות, כולו דם בגללך, בגלל הכסף שלך, אין לך רחמים לבן אדם, אתה חייב לפצות אותו. כמה החוב? אז היהודי אומר, החוב כך וכך. יוהן, תוותר לו על החוב. יוהן, תוותר לו, תסתכל איך הוא נראה. יוהן, אפילו אצבע קטנה בריאה אין לו. אשתו החמירה, עשתה עם כל הנשמה. טוב, אני מבטר לך על החוב. רגע, רגע, יוהן, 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 תגיד לי, איך הוא יוכל לעבוד עכשיו? לפחות שנה התיוששות הוא צריך. אתה צריך לתת לו כדי שיהיה בריא. משכורת כל שנה, כל השנה, עד סוף השנה. אם לא, הוא לא יוכל לעבוד, וזה הכל בגללך. בקיצור, אשתו נכנס בג'ננה, הוציאה מיוהן משכורת ודמי הבראה ודמי אבטלה ודמי ניתוח ודמי ניחוח ודמי... בקיצור, הבן אדם שותק. צדיקים מלאכתם נעשית על ידי אחרים, אבל הוא לא צדיק, אבל הוא בא בכוחו של הצדיק. כשהוא חזר, אשתו אומרת לו, נו, הסתדר העניין, אני בטוחה, לא יודעתך, אבל איך הסתדר? סיפר לה את כל הסיפור, אמר לו, עכשיו לך תבקש מהרבי מירוז'ין סליחה. עכשיו אתה מבין כמה העצה הנוראה שלו? עזרה לך? כל הדרך הוא הולך, מברך את הרבי מירוז'ין, מברך את הקדוש ברוך הוא ששם לו כאלה צדיקים, בא להיכנס, הרבי מירוז'ין יכול לקבל. כן, כבוד הרב, תודה רבה על העצה. אומר לו הרבי, מה קרה? למה אתה נראה ככה? אומר לו, מה זה למה? אתה אמרת לי. אומר לו, אני לא אמרתי לך. אומר לו, אתה אמרת לי, באתי, שלחתי עם פריץ, ואמרת, כתבת בפתק, הנה הפתק. אומר לו, זה השמה שחליף בפתקים, התכוונתי שאותו חולה שלא זורם לו אדם, יעשה קצת עלוקה, עלוקות, עם כוסות לחץ, זה ימריץ את הדם, הוא יהיה בריא. אבל לך בירחתי שלא תעשה כלום בבית, תהיה ברכה והצלחה, שם יעזור לך, יפתור את הבעיה. אבל מה נעשה? השמש החליף. אמר לנו הרב, אז אם זה לא אתה, מי זה? אתה אומר, זה לא אתה עשית. אמר לו, זה הכוח של האמונה של אשתך בברכת הצדיק. אמר לו, ותראה, גם הבן אדם השני, בלי הכוסות רוח הוא נהיה בריא. למה? בכוח האמונה שלו, שזה מה שהצדיק אמר. דברים לא הגיוניים, איך יכול להיות? זה איפה שהצדיק אפילו לא אמר. נחזור חזרה על המקרה שלנו, שלצערנו אותם אנשים בורים שבאים חלילה לצעוק על קדושי ישראל ועל גאוני התורה ועל אלו ששקועים בעמלה של תורה כל ימיהם. הנה בן אדם לא מבין עניין, לא מבין כלום, מה הוא בכלל, אוי ואבוי להם ולשכמותם. כשבן אדם מגיע לספר תורה, דבר ראשון מנשק את התורה. מה הנשיקה? להראות, אני אוהב את התורה ואני נכנע לתורה. כשעושים וזאת התורה, מובא בספרים שצריך להתכופף קצת. להראות הכנעה.
בן אדם חייב להראות הכנעה כנגד התורה. ובאים אנשים בר מינן, והיו מלאיבים במלאכי אלוהים. אפילו לא יודע אם באמת הוא אמר את כל הנוסח, לא אמר את כל הנוסח, את כל הדוסיח הזה. אולי הם פרסמו סתם כדי לצחוק, לצערנו, אין להם יראת שמיים, כל האנשים הללו. אבל מכל מקום, גם אם הוא אמר, זה התורה בעצמה. אין לך הבנה, אבל אם הוא אמר, זה יהיה מציאות. אין הבנה, כי התורה היא מעל כל הטבע. זה הדבר הראשון שצריכים לדעת במחלוקת. כשבן אדם חולק במחלוקת, אז הוא חושב שהשני, אותו רב, אותו אחד, הוא כמוני. אומר רבן ישחי בהקדמה לרב פעלים. חז"ל אמרו, שאם הראשונים כבני אדם, אנו כחמורים. אם הראשונים כמלאכים, אנו כבני אדם. מה הפירוש? כך אומרת הגמרא במסכת שבת. בדף קי"ב עמוד ב. הלשון שם של הגמרא, אם ראשונים בני מלאכים, אנו בני אנשים. ואם ראשונים בני אנשים, אנו כחמורים. ולא כחמורו של רבי חנינא בן דוסא ושל רבי פנחס בן יאיר, אלא כשאר חמורים. אומר רבן ישחי, אם אתה חושב שהראשונים הם אנשים, אז אתה חמור. אתה חמור אם אתה חושב שרבי שמעון ברוך הוא כמוך. אתה חמור אם אתה חושב שהרשב"א כמוך, שגאוני הדורות, שהרב עובדיה יוסף כמוך. אתה חמור, אין לך שכל. אבל אם אתה חושב שהוא מלאך, שהם מלאכים, אנחנו לא מבינים אותם. אז אתה בן אדם, יש לך מוח, אתה איש. זה הדבר המופלא במחלוקת שאנשים שחולקים כנגד גאוני וקדושי ישראל, שלא יודעים בכלל מה זה הגאונות שלהם. אז הם חמורים. אז הם החמור חולק עם בן אדם או עם מלאך. ולכן כשהיה מחלוקת עם משה רבנו וקורח, לא כתוב זו מחלוקת קורח ומשה או משה וקורח. זו מחלוקת קורח וכל עדתו. כי אם מגיע חמור להתווכח עם מלאך, חמור עם מלאך, זה יחסי כוחות? יש אחד אלוף העולם. בריון, אמתני, כולו שרורים. ופתאום מגיע איזה אחד, 80 סנטים, חלש לו, שאתה עושה לו פור, אף מעצמו. בא אומר, אני אלחם בך, אני אלחם בך. הבן אדם הענק, האמתני הזה, צריך רק לדרוך עליו, לרסק אותו, לדרוך עליו, לא צריך יותר. אף אחד יגיד, זה בכלל לא מחלוקת, זה בכלל לא מאן דאמר, איפה אתה ואיפה אתה. מגיע קורח חולק על קדוש השם, על משה רבנו. זה לא מחלוקת בכלל, אתה לא בלבל הזה, אתה בכלל לא בשטנץ, אתה בכלל לא שייך לפה. אז מה המחלוקת? המחלוקת רק נמצאת אצלכם, זו מחלוקת קורח וכל עדתו. כשבן אדם חולה כנגד גדולי ישראל, כנגד גאוני ישראל, בן אדם צריך להיזהר. הרבה פעמים מסובבים את גדולי ישראל, אנשים שהם לא כל כך הגונים, אין מה לעשות. כמו קוצים שמסובבים את השושנה. אפילו אלישע היה לו גחזי, אין מה לעשות. אבל חלילה, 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 חלילה להשליך משהו מזה על גדולי ישראל. גדולי ישראל בקדושתם, בתורתם, בתערותם, שמהם אנחנו חיים. מהם אנחנו חיים, ממי אנחנו ניזונים? ממי אנחנו ניזונים? ממי אנחנו יש לנו כוח לחיות? רק מהתורה והעמל של גדולי ישראל, כמו שהתורה, הגמרא אומרת במסכת ברכות, בדף י"ז עמוד ב', כל העולם כולו ניזון בשביל חנינא בני, וחנינא בני די לו בקו חרובים מערב שבת לערב שבת. אותם עמלי תורה, אותם גאוני ישראל, אנחנו חיים מהם. אבל שמעתי, הרב הזה דיבר על הרב הזה, והרב הזה אמר עליו ככה, והרב הזה אמר עליו ככה, אל תתערב, תסתום את הפה. אל תתעסק עם חכמים. אל תתעסק עם גאונים, עם קדושים. למה בר מינן? כי בן אדם שחלילה מתעסק, יכול לגמור את הקריירה. עשינו כבר כמה פעמים שיעור על כמה בן אדם צריך להיזהר מתלמידי חכמים, כמה בן אדם צריך להיזהר שחלילה, חלילה, חלילה לא יבוא ויצייר איזה תלמיד חכם. הגמרא אומרת במסכת שבת, בדף י"א עמוד א', אמר רב בר מחסיא, אמר רב חמא בר גוריא, אמר רב, תחת ישמעאלי,
אדם עדיף שיהיה עבד של ישמעאלי. רש"י כותב תחת ישמעאלי לשמשו, ולא תחת נוכרי. נוכרי זה אדומי, שהיו רשעים יותר מהערבים. תהיה עבד של ישמעאלי ואל תהיה עבד של אדומי. תחת נוכרי ולא תחת חבר. כוונה, תהיה תחת האדומי ולא תחת חבר, אחד מבני הפרסיים, שהם יותר מהאדומים. תחת חבר ולא תחת תלמיד חכם. עדיף שתהיה העבד של החבר, שהוא יותר גרוע מהנוצרים, יותר גרוע מהערבים. זה פרסי, אכזרי, אכזרי, אין. מה הוא יכול כל היום לעשות לך? אתה לא יודע. אבל לא תחת תלמיד חכם. אומר רש"י, שאם יקניתנו, יענישנו. תלמיד חכם, אתה צריך לפחד ממנו, הוא יותר מפחיד מחבר, שזה פרסי, גוי, מגושם, שאתה יכול להינזק ממנו בכל מקום. ולמה? כי התלמידי חכמים, אומרת המשנה, באבות, כמה צריך להיזהר מהם. לחישתן לחישת שרף, עקיצתן עקיצת הקרב, נשיכתן נשיכת שועל, וכל דבריהם, כל דבריהם כגחלי אש. ככה אומרת המשנה, לאל באבות בפרק ב' משנה י', כל דבריהם כגחלי אש. אבל הוא אומר משהו, לא נראה לי, לא מובן לי, לא מסתדר לי. בסדר, גם קורח אמר אותו דבר על משה רבנו. הוא אומר משהו, אמר משהו, כן מסתדר לי, לא מסתדר לי. איך יכול להיות? ציצית שכולה תחלת, איך יכול להיות? היא תצטרך גם פתיל תחלת. בית מלא ספרי תורה, איך צריך לשים בו מזוזה? לא יכול להיות, זה לא מסתדר לי. חביבי, אם אתה רוצה להכניס את השכל שלך לתורה, אם אתה רוצה להכניס את השכל שלך לנסות להבין מה זה תלמידי חכמים, צא החוצה, אתה מחלוקת קורח וכל הדתו. זה היסוד הזה של המחלוקת, שלצערנו היא מתאימה בכל דור, בכל שלב. לא היה תקופה בעם ישראל שלא היה במחלוקת, אם לא בקהילה הזאת, בקהילה הזאת, אם לא בקהילה הזאת, בקהילה הזאת. ובאמת, לפני שהתחילה המחלוקת, היה מחלוקת מהרשעים. היה מחלוקת מהרשעים שגם באו וזינבו, כמו שאומרים. זינבו, ויזנב בך כל הנחשלים אחריך. אבל מאז שהתחילה המחלוקת, זה נהיה גם בתוך בתי המדרש. הגמרא אומרת בסוטה, בדף ממ"ז עמוד ב', משרבו זכוכי הלב, רבו מחלוקות בישראל. מה זה זכוכי הלב? זה אנשים בעלי גאווה, זה אנשים שסומכים על הלב שלהם, כמו שאומרים. הלב, הלב, הכל בסדר. אני אומר לך, אני יודע, אני אומר לך. אני אומר לך, הכל בסדר. סמוך, סמוך עליי, סמוך. סמוך עליו, אני מבין, אני יודע. רש"י שמה כותב, זכוכי הלב שהן מתים את אוזנם לשמוע יפה מפי רבם, וסומכים על בינתם לדקדק שמועתם. אז כן, נראה לי ככה, מהרב, סמוך עליי, אני בסדר. אני, נראה לי, כן, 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 הכל בסדר. זה זכוכי הלב, אדם סומך על השכל שלו, גם המאיר שם אומר את זה. משרבו זכוכי הלב, רבו מחלוקות בישראל. משרבו תלמידי שמאי והלל, שלא שימשו כל צורכן, רבו מחלוקות בישראל, ונעשה תורה כשתי תורות. אז באמת, תחילת המחלוקת הייתה מגלל תלמידים שלא שימשו כל צורכן. זה גם מובא בתוספתא, בסוטה, בפרק י' הלכה ט', ובתוספתא בסנהדרין, פרק ז' הלכה א'. אבל לפני כן גם, אפילו שכולם שימשו כל צורכם, וכולם היו מקובלים, וכולם שמעו, אבל המחלוקת ממשיכה וקיימת בכל דבר. עד כדי כך שיש כאלה שהליצו את הפסוק שבפרשת קורח, אחרי שקורח ועדתו טבעו באדמה, כתוב, ובני קורח לא מתו. זה פסוק בפרשת השבוע, בפרשת פנחס, בפרק כ"ו, פסוק י"א, ובני קורח לא מתו.
לפני כן, בפסוק י' כתוב, ותפתח הארץ את פיה, ותבלע אותם ואת קורח במות העדה. פסוק י' א', ובני קורח לא מתו. אמרו הדרשנים שאף על פי שקורח נבלע, יש מחלוקת במדרש באיזה סיום טרגי הוא סיים את החיים שלו, כן? לא ניכנס לזה. אף על פי שקורח ועדתו, אבל בני קורח לא מתו. איפה הם? בכל דור ודור יש בנים שלו. עושים מחלוקות, עושים בלגן, עושים טרור, יוצאים נגד כל דבר, יוצאים נגד משה רבנו של הדור, יוצאים נגד התורה, מכניסים את המוח שלהם בתורה, או, לא נראה לי הגיוני. לא נראה לי, שבת לא נראה לי. פעם היה קשה לשמור שבת, פעם זה היה אבנים ואש, היום הכל, מה הבעיה? במצית אני מדליק. לא חסר, בני קורח לא מתו. השם יציל אותנו מהם וממחלוקתם, ונזכה להיזהר מאוד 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 בגדולי התורה, בעמלי התורה, ונזכה להאדיר כבודה של תורה, אמן, כן יהי רצון.